נו, מה אתה אומר? וואו. וואו, האופנוע הכי חזק שצותי, זה משהו... זה חזק ממש. אתה חושב? זה משהו מדהים העניין הזה. מדהים, אה? כן. זה כיף, יאללה. אבל תשמע, זה מסוכן. זה סוחף אותך תוך שניות לתחומים שאתה לא שולט בהם ממש. חיליק מגנוס, בן 60 ואחת, על CR 250 סופר מוטוקרוס. איש נדיר. אחלה כלי, מנופע? וואו. תענוג. פשוט איש נדיר אתה. כך.